בסרטון שלפניכם אנחנו נראה דמו של התקנת לינוקס 7, CentOS, כשרת הייפרוויזור. כלומר, אנחנו נתקין שרת מינימלי של CentOS עם שירות ההייפרוויזור של לינוקס, ה-KVM, שזה בעצם הייפרוויזור אופן סורס, הייפרוויזור חינם, מאוד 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 פופולרי בעולם. בסיום ההתקנה אנחנו נריץ את הפקודות שאתם רואים לפניכם בסעיף 3, 4, 5 ו-6. אנחנו נבצע עדכון למערכת ההפעלה, נעשה סטופ ל-Network Manager Service ו-Disable, נעשה Start ו-Enable ל-Network Service ונעשה ריבוט. נבחר Virtualization Host, Virtualization Platform, Remote Management for Linux לא מזיק, וגם Network File System ממש לא מזיק שלנו ל-OpenStack שלנו. And that's it. Done. נמשיך עם ה-Installation Destination, יש לי רק דיסק אחד שעליו אנחנו נתקין את מערכת ההפעלה. ולגבי ה-Network, הגדרות ה-Network, נפעיל את ה-Network שלנו כ-Default. תחת ה-General נגדיר את Automatically Connect to this network when it is available. נגדיר כתובת IP בצורה manually. Abba, what do you... אז התקנה מאוד בסיסית ופשוטה של לינוקס CentOS 7, הגדרנו את הסיסמה ל-root password, הגדרנו איזה סוג של התקנות אנחנו רוצים, התקנה בסיסית פלוס ה-KVM שזה ה-Virtualization, Hypervisor, and that's it. בואו ניתן להתקנה לרוץ. נבצע ריבוט להתקנה שעשינו. אז בואו נחזור שוב פעם לרשימה של דברים שצריך לעשות בהתחלה. הדבר הראשון שאני מבקש שתעשו זה yum-y update, שזה אומר בואו נשדרג את מערכת ההפעלה, בואו נעדכן את מערכת ההפעלה. עכשיו, ה-y אומר שאנחנו מבקשים להוריד ולהתקין מיד את כל האפדייטים. זה ייקח קצת זמן, 5, 10 דקות, רבע שעה, תלוי בכל מיני דברים ברשת, תלוי בשרת שלכם. אני אעשה פאוז ברשותכם כרגע.